ולמה חשוב לך להפגין? דבר ראשון, כל הקטע של ההפיכה, ודבר שני, הרבה אנשים פה בהפגנה הזאת לא מודעים ללמה ההפיכה קורית, לזה שמשרת את הכיבוש. צריך להפיל את השלטון, צריך להפיל את האפרטהייד, צריך לייצר בו דמוקרטיה אמיתית. לא רק בשביל מדינה דמוקרטית, יעני בשביל היהודים, אלא דמוקרטית אמיתית, דמוקרטיה אמיתית, של כולם. מדינה שתהיה טובה לאזרחיה ולתושביה כולם. ולשם כך צריך קודם כל להיפטר מהדבר הנורא הזה שאנחנו חווים אותו ומעללים אותו לעם אחר כבר למעלה מ-50 שנה. ואת לחיות בשלום, ולא סתם שלום בקטע של אין מלחמה, אלא בשקט, בלי תחושה של רדיפה. הרפורמה היא קודם כל לשרתת את העמקת הכיבוש, התיאור האתני וההתנחלות. החלום שלי. החלום שלי. שאלה קשה. שתהיה אנושות שלווה, בלי מלחמות, בלי גזענות, בלי דיכוי. מהפכה עממית של צדק לכולם. ושאני לא אצטרך לבוא כל סופש לנסות להסביר לאנשים זכויות אדם וזה.